מה שבא לך, כן. למה עכשיו אני חווה את זה? מה זה את זה? באופן כללי? לא, תסכול. למה עכשיו את חווה תסכול? כן. ציפיתי לדברים? ציפית? לא, נגיד לך משהו ספציפי. בהמשך של מה שדיברנו קודם, את ציפית אולי שאני אעזור לך לתחזק את תחושת, את הרצון שלך להיות עצלנית. ולא לקחת אחריות ולהסיר אחריות. עכשיו, במה ציפית שאני אעשה את זה? בזה שאני אגיד לך, תקשיבי, זאת האמת, אז פשוט תלכי, תחבקי אותה וזהו. אני לא אמרתי לך, תקשיבי, זאת האמת וזהו. אמרתי לך, תקשיבי, לכי תחפשי מה האמת. כאילו, אני פה לא באתי ואמרתי לך, למה בדרך כלל בן אדם הולך לאיזה מקום? כי הוא רוצה להסיר אחריות. אומר, אני רעב, אין לי כוח כזה. תביא לי, מה יש לאכול? תביא, אני אוכל. תדליק לי אור, תעשה לי, תביא לי. עכשיו, תענה לי, מה התשובה? תגלה לי. פה, אני לא מגלה לך מה התשובה, אני מגלה לך איך למצוא מה התשובה. מבינה את הדבר? כאילו, אם הייתי אומר לך, את יודעת, סוד האושר הוא... וואלה, זה סוד האושר, אבל מה הבעיה? מה הייתה הבעיה? שלא משנה מה אני אגלה לך, את תמיד תרגיש לי חיסרון אחר כך. אני אגיד לך, סוד האושר הוא משהו, ואפילו שזה עשה אותך מאושרת, אבל תמיד תרגיש לי שמשהו חסר לך בזה. כי זה עדיין משהו מוגדר. אני מזמין לך את העומק של הדבר, בלי לקמנל. לא משנה, תשובה אני אתן לך, תמיד תרגיש לי שמשהו חסר. ולעומת זאת פה, בדו-שיח הנוכחי שלנו היום, אני לא אמרתי לך, את יודעת מה סוד האושר? X. כי היום זה התחיל ב- אני רוצה את האינסוף, לא רוצה את ה-X הזה, רוצה את המוחלט. רוצה את המוחלט, את צריכה לתפוס אותו לבד. כי הוא מחוץ למלל שאני אגיד לך, יודעת מה סוד האושר? מלל. רוצה משהו שהוא מעבר לזה. עכשיו, השאלה הנשאלת היא, זה איך להשיג את המעבר לזה. אז מה שאני הסברתי פה היום, זה איך להשיג את מה שיש מעבר לתשובות שאני יכול לתת לך. עכשיו, למה זה מתזכר? מהצד שאת רוצה... טוב, טוב, אז מה עכשיו? אז מה עכשיו? תתחיל להזיע, להתאמץ. לא, אבל לא רוצה להתאמץ, אני רוצה את התשובה. אז מה שאת קיבלת פה, זה בעצם טיפ איך לנסוע בדרך יותר קצרה. זה לא הביא אותך למקום, זה לא בוא. איפה את רוצה להגיע? לשם? הנה, לשם. לא. איפה את רוצה להגיע? לשם? יפה, סעים פה. אני כאילו אמרתי לך, מאיפה לנסוע? ולמה זה תסכול? כי את אומרת, אני רוצה, תיתן לי את השם, אני רוצה להיות שם. אני אומר לך, לא, לא אתן לך להיות שם, את צריכה לנסוע לבד, אבל תיסי דרך פה, תיסי דרך. מה זה? תגידי לך. ולכן, מה שאת יכולה לעשות, זה בעצם לקחת את מה שדיברנו היום, כטיפים, לאיך אני יכולה להעמיק את ההבנה שלי על עצמי. לא מה הוא אמר לי יותר טוב, כי היום לא אמרתי הרבה דברים לא אמרתי הרבה דברים חדשים, כאילו הבנות חדשות, אבל כן אמרתי דברים שאת יכולה לבדוק מחדש. עכשיו, מה שכן, מה הדבר הגדול ביותר שאמרתי אותו היום? איזה מסר כן העברתי היום? כאילו לכאורה, לא אמרתי היום כלום. אבל איזה כן דבר גדול אמרתי היום? היום בעצם אמרתי שגם הדבר הבסיסי ביותר שאתה אומר זה ישן, גם זה צריך לבדוק אותו. לכאורה, לא אמרתי כלום. אז מה אמרת בסוף? מה אמרתי? אמרתי לך שגם הדבר שאתה הכי בטוח בו, גם אותו צריך לבדוק. זה הבנו את זה מה שאמרתי עכשיו? כן, כן. המסר היה שגם הדבר הכי בסיסי של יש לי אין לי, גם אותו תבדוק.